כהנים. שלום טוב וברוכו חיים חיים וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל למחו ברוכנו ובני כלו נקח עוד יחד בואי פונחו כי באור פונחו נוסעת עלוני עדינו ילויני תויר אז חיים ויהב אז חסד יצדוקו וברוכו ורחם חיים ושלום בכל טוב וטוב יהיה בינך לברוכני ילבור אז כלם ישראל בכל הישראל שובי שלמך וברבויז ושולים בוריך אתו עדינו המבורך שמו ישראל בשולוי